לא יודע כמה זמן, אבל זה לא שזה שנה, זה בטוח. ברוך השם, שיהיה רק שמחות. ערב טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, פרשת השבוע, פרשת כי תצא. החפץ חיים בספרו שמירת הלשון כדרכו משתדל בכל פרשה לתמצת ולהביא מקורות לענייני שמירת הלשון, מה שקשור לנושאים של ענייני הדיבור בהקשר הפרשה. בפרשת השבוע שלנו ישנם כמה וכמה נקודות שהחפץ חיים מדבר בעניין הזה, כן, אתה שומע? זה מאוד, מאוד יפה. כמה וכמה נקודות בפרשת השבוע שהוא מדבר מה שקשור לענייני לשון הרע. אז דבר ראשון הוא מביא את הדבר שנאמר בפרשה, כי ייקח איש אישה ושם לה עלילות דברים. הפרשה הזאת שאדם מוציא שם רע על בתולת ישראל, וכתוב שם ושם לה עלילות דברים ויסרו אותו. אומר החפץ חיים, ואמרו חכמינו זיכרונם לברכה, דמלקים אותו. את אותו אדם שמוציא שם רע על בתולת ישראל, לא נמצאו בתולים לנערה, כן? אמרו חכמינו זיכרונם לברכה, דמלקין אותו. נותנים לו מלכות. משום שעבר לא תלך רכיל. בתורה כתוב לא תלך רכיל בעמך. והוא הלך וגילה דבר כרכיל, כמו שהתורה אוסרת. אז הוא הולך ומקבל חוטף מלכות, מקבל מלכות. אחר כך כתוב, וענשו אותו 100 כסף, כי הוציא שם רע על בתולת ישראל. ואיתה בערכין, המשנה במסכת הערכין כותבת, נמצא האומר בפיו חמור מן העושה מעשה. אדם שאומר משהו בפה, הוא סך הכל אומר בפה שלו משהו, וזה חמור יותר ממי שהלך ועשה מעשה בפועל, בגופו. והראיה שעל אונס הוא מפתה, אדם שאונס אישה, או מפתה אישה. מפתה אישה. מה צריך, מה העונש שלו? אומרת התורה, אין צריך ליתן רק 50 כסף. הוא צריך לשלם 50 כסף, זה העונש שלו. כסף של פעם, לא של היום, אבל 50 כסף. כן? שלא ישלם בלירות של... בכל מקרה הוא יוצא בזול. הוא יוצא בזול יחסית, בואו נראה. וגם אינו מתחייב במלכות. הוא לא מקבל מלכות. הוא אונס. היום, בן אדם שעושה דברים כאלה, חמור ביותר. מה שאין כן במוציא שם רע. אדם שמוציא שם רע, מה קורה שם? הוא מקבל מלכות. הוא מקבל מלכות. העונש שלו הרבה יותר חמור. וענשו אותו 100 כסף. לא 50. כפול. 100 כסף. מסביר החפץ חיים ואומר, ונוכל לומר, תזוהי כוונת הכתוב, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח ומגיד לאדם מה שיחו. פסוק שנמצא בעמוס. כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, מתארים פה את הקדוש ברוך הוא, בורא העולם, כיוצר הרים. ראית פעם הרים? היית פעם בשוויץ? ראית איך הערים נראים שם? יוצר הרים, אנשים מגיעים, מתעלפים שם מהנוף. מתעלפים מהנוף. כאלה פסגות, כאלו הרים. הקדוש ברוך הוא יוצר הרים ובורא רוח. הוריקן. ראית פעם בסופת הוריקן? ראיתם מה התקשורת מסקרת? סופת ההוריקן? ובורא רוח. אני ראיתי פעם, הייתי, לא בהוריקן, כן? הייתי פה בארץ ישראל, הייתי בבית שאן, ליד בית שאן. יש שם מקום שנקרא קיבוץ ניר דוד, ליד עמק המעיינות.
היה שם שטח קצת פתוח, הייתה שם רוח, פתאום אני רואה ליד התחנה, יש שם תחנת דלק, ליד התחנה יש פח, אני רואה רוח בצורה של מערבולת, ואני רואה את הפח, פח גדול, פח ענק, פח, ואחרי זה יש שם עוד פח ועוד משהו, הכל עף ככה באוויר, לא... ראיתם דברים כאלה, נכון? יצא לכם לראות פעם? אז אני ראיתי בעיניי, פה בארץ ישראל. זה לא שיפת הוריקן שעליה מדובר. הוא בורא רוח. מדובר פה על דבר עוצמתי ביותר, הרוח הזאת יכולה להחריב. יוצר הרים, הוא בורא רוח. מה כתוב באותה רשימה? הוא מגיד לאדם מה שיחו. מראים פה מה הקדוש ברוך הוא יכול לחולל. מה הקדוש ברוך הוא, במה הוא שולט. בהרים, מה זה הרים? הרים זה דבר שהאדם מתפלא מאוד לראות אותם. זה דבר שהוא נראה, כן, מפליא ביותר, כזאת שליטה של הקדוש ברוך הוא בעולם לברוא ערים כאלה ענקיים. ודאי שהקדוש ברוך הוא יותר גדול מהערים האלה. הוא בורא רוח, סופות כאלה. הוא מגיד לאדם מה שיחו, באותה נשימה. מה זה הוא מגיד לאדם מה שיחו? דהיינו, מסביר לנו החפץ חיים, שהאדם כשהוא מתבונן לפרקים על ענייניו, בן אדם שמסתכל על הדברים שלו, עושה חשבון נפש, בודק מה הוא עושה, מה הם מעשיו, אינו מתבונן רק על מעשיו. בן אדם שעושה חשבון נפש, בן אדם רגיל, בדרך כלל, מה הוא עושה? הוא בודק מה קורה איתו, אם הוא בודק, מה הוא בודק? הוא בודק מה עשיתי. מה עשיתי היום? זה הוא בודק. מה הוא בודק? הוא רואה, בבוקר קמתי, הלכתי, אכלתי, העברתי את היום, בזבזתי את היום, מיציתי את היום. אבל אומר לנו החפץ חיים דבר נורא, אודות דיבוריו אינו חושב כלל. בן אדם על הדיבורים שלו, מה הוא אמר? לזכור מה הוא אמר כל היום. מי זוכר מה הוא אמר כל היום? מה הוא דיבר? אפילו היום שיש לך הקלטה, בטלפון יש הקלטה גם לאנשים, כן? מי זוכר היום מה הוא דיבר? אתה זוכר איזה מילה אמרת? כל מילה? לא. אינו חושב כלל. הוא לא מחשב בכלל את הדיבורים שלו. אין בקרה על הדיבורים שלו. למה? למה בן אדם שכן חושב, לא חושב על הדיבורים? כי חושב בנפשו מה קלקול יוכל להגיע על ידי דיבור. האדם אומר לעצמו, מה סך הכל קרה? רק אמרתי משהו. כן? רק אמרתי. אם רק אמרתי, זה לא חשוב, אז מה אני צריך ללכת לבדוק? מה אמרתי? מה לא אמרתי? זה משנה? מה זה כבר משנה? על אודות דיבוריו אינו חושב כלל, כי חושב בנפשו מה קלקול יוכל להגיע על ידי דיבור. אז זרקתי מילה, היום יש מושג, אז זרקתי מילה, בלי לשים לב, אז זרקתי, אז נו, אז אמר. הלא הוא דבר שאין בו ממש. אומר לנו החפץ חיים, זה לא נכון. אבל באמת לא כן הוא. כי הקלקול שמגיע למעלה על ידי דיבוריו הוא הרבה יותר ממה שמגיע על ידי מעשיו. הקלקול שמגיע על ידי דיבוריו הוא הרבה יותר ממה שמגיע על ידי מעשיו. וזהו שאמר, הוא מגיד לאדם מה שיחו. למה? מדברים פה על שעת הדין. כשאדם מגיע למשפט, לבית דין של מעלה, הוא מגיד לאדם מה שיחו. מה הכוונה? היינו ששם בשעת הדין יעריכו לפניו ויראו לעיניו. כל הדיבורים שהוא דיבר, יעריכו לפניו ויראו לעיניו, כל מה שהוא אמר. אנחנו נמצאים בפתח הימים הנוראים. עוד מעט ראש השנה, יום הדין. היינו ששם בשעת הדין, יש דין שאדם נפטר. יש דין כאן כל שנה ושנה. ושם בשעת הדין יעריכו לפניו ויראו לעיניו, וכמו שכתוב, הוכיחך והארך לעיניך. הקדוש ברוך הוא יערוך לעיני האדם את כל הדיבורים שהוא דיבר, ויראה לו כמו שולחן ערוך, שבן אדם מגיע לסעודה, הכל נמצא על השולחן. שולחן ערוך. כך הקדוש ברוך הוא הוכיח והארך לעיניך. אתה תראה בעיניים מה שדיברת. זה יהיה מול העיניים שלך, ערוך, בולט, פרוס לנגד עיניך.
מה קלקל על ידי שיחותיו. וזה מה שהאדם יראה בשעת הדין. אומר החפץ חיים, ולכן, ולא אמר הכתוב מה דיבורו. איך כתוב בפסוק? הוא מגיד לאדם מה שיחו. היה צריך להיות כתוב, הוא מגיד לאדם מה דיבורו. מה ההבדל בין דיבור לשיחה? הוא מגיד לאדם מה דיבורו. יש הבדל בין דיבור לשיחה. אומר החפץ חיים, מה ההבדל? משום דלשון שיחה. כשאומרים שיחה על דיבור, הכוונה היא נאמר על דברים קלים ופשוטים. כשאדם אומר דברים קלים, פשוטים, שיחה, הוא סך הכל שוחח. אמר משהו, פטפט קצת, כן? זו שיחה שהיא קלה. גם על הדבר הזה כתוב שהקדוש ברוך הוא יביא את האדם ויראה לו לעתיד לבוא גם את השיחה הקלה, גם את הדיבור הקל. וזהו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו, מגידים לו לאדם בשעת הדין, ולא נאבד אפילו דיבור אחד שלא נכתב. כל מה שהאדם דיבר, להגיד לאדם מה שיחו, אפילו דיבור אחד שהוא דיבר, לא נעלם. הכל מגיע בחשבון לאדם בבית דין של מעלה. וכמו שאמר הכתוב, כי עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר. מי זה בעל כנפיים? מוריי ורבותיי, מי זה בעל כנפיים? בעל כנפיים הוא המלאך גבריאל. מלאך גבריאל, כידוע שהוא מכריז למעלה כל העניינים הנעשים בעולם הזה. הוא מספר, הוא מכריז למעלה את כל העניינים שקורים כאן בעולם. הוא מדווח ומכריז בעולם הבא, בעולמות העליונים למעלה, מה האדם עושה כאן בעולם, מה קורה כאן בעולם. אז המלאך הזה, בעל הכנפיים, שהוא מעיף את הדברים מפה לשם, הוא מדווח מפה לשם, כמעוף הציפור שהיא עוברת ממקום למקום, מלמעלה ללמטה. כך בעל הכנפיים גבריאל גם הוא הולך ומעביר את כל הדברים שנאמרו כאן בעולם, מספר מה קורה למעלה בעולם, שידעו מזה. ומה שאמר יוליך את הכל, כי העניין כמו שכתבו הטבעיים, אלו שמבינים וחכמים בחוכמת הטבע, כי כל דיבור ודיבור, הכל עם כל אות ואות שהאדם מוציא מפיו נמצא באוויר. הכל שהאדם משמיע, כל אות ואות שהוא אומר נמצא באוויר. הכל נמצא באוויר. ככה החכמים הטבעיים אומרים. ולא נאבדת אפילו אות אחת, זה נמצא פה. זה נמצא פה. וזהו העניין, כשהאדם מדבר עם חברו, הכל עם כל אותיותיו מגיעים לאוזני חברו. זה נמצא כאן, זה לא נעלם. אתה לא רואה בעיניים, אבל תדע לך שזה כאן. ואם זה כאן, אז זה מגיע אליו. כיצד הוא מבין את זה? באיזה כלים הוא תופס את זה? זה לא הנושא, אבל למעשה זה נמצא כאן וזה מגיע אליו. וכעניין זה אמרו גם כן במסכת בבא מציעא כתוב, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, גדולה הונאת דברים מהונאת ממון. הונאת דברים גדולה, קשה יותר מהונאת ממון. אם אדם מצייר את חברו בדברים, זה הרבה יותר קשה מאשר הוא מצייר אותו בממון. מדוע? אומרת הגמרא, יש ראיה, אפילו שהונאת הממון הוא במעשה, והונאת דברים הוא רק בדיבור. בכל אופן, כתוב בתורה שהונאת הדברים יותר חמורה. שזה הונאת הדברים, כתוב, נאמר בו, ויראת מאלוקיך. ויראת מאלוקיך. וזה על הונאת ממון, כשאדם גורם להונאה לחברו בממון, לא כתוב שם, לא נאמר בו ויראת מאלוקיך. רבי אלעזר אמר עוד הבדל, זה בגופו וזה בממונו, כן? זה בגופו וזה בממונו. אז כשאדם מדבר, הוא פוגע בחברו בגוף. כשהוא גורם לו להונאה בממון, אז הוא רק גורם לו הונאה ממונית. אז כשהוא גורם לו בגוף הונאה, זה הרבה יותר חמור. זה דבר שני שרבי אלעזר אמר. והדבר השלישי שהגמרא מביאה זה רבי שמואל בר נחמני.
רב שמואל בר נחמני אמר, זה ניתן להישבון וזה לא ניתן להישבון. אדם שאמר מילה, אתה יכול להחזיר את המילה? חיים ומוות ביד הלשון. אתה לא יכול, ברגע שזה יצא ממך, זהו, איך כתוב בפסוק? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. חץ שחוט לשונם. חץ זה הדיבור, חץ שחוט לשונם. הלשון של האדם היא יורה והיא כמו חץ. כשאדם אומר משהו, הוא לא יכול להחזיר את זה. כשאדם יורה חץ, הוא יכול להחזיר את זה? הוא יכול להחזיר ירייה של חץ? לא, זה רחוק ממנו. חיצי גיבור שנונים, כך הדיבור גם כן נקרא חץ, הוא לא בידך להחזיר את זה כבר, זהו, ברגע שיצא ממך, זה ניתן להישבון וזה לא ניתן להישבון. מאידך אדם שגנב את חברו, אדם שעונה את חברו, הוא יכול להחזיר. בסדר, הוא עשה לו בסדר, אבל הוא יכול להחזיר, את הכסף הוא יכול להחזיר. וכל שכן אם גרם לו זה, עד שילבין פניו על ידי זה, גדול עוונו מנשוא, וכמו דהית שם, כל המלבין פני חברו ברבים, כאילו שופך דמים. אז זה ודאי שזה חמור עוד יותר אם זה היה ברבים. כן? גדול עוונו מנשוא. הוא לא יכול להחזיק את העוון שיש לו. כל כך גדול עוונו מנשוא. זה דבר אחד שכתוב בפרשה שלנו. העניין הזה שכעת הוא הזכיר, עניין של הוצאת שם רע. הדבר השני שהחפץ חיים ממשיך, שכתוב בפרשה שלנו, כתיב בקרא, יש פסוק ויתד תהיה לך על הזנך. והיה בשבתך, כן? כתוב שאדם ברגע שיש לו צורך לצאת, אז הוא צריך לצאת מחוץ למחנה, והיה מחנך הקדוש, ויתד תהיה לך על הזנך. דרש בר כפרה על הפסוק הזה, מהי דכתיב יתד תהיה לך על הזנך? אז הוא לומד, אל תקריא הזנך, אלא אוזנך. מה הכוונה אוזנך? שאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יניח אצבעו באוזנו. והיינו כשהוא מבין שרוצים להשמיעו משהו לא בסדר, רוצים לספר לו סיפור שזה לשון הרע, שאסור לו לשמוע את זה, אז מה הוא צריך לעשות? אם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יניח אצבעו באוזנו. שיניח את האצבע בתוך האוזן, אז הוא לא ישמע מה שמדברים. רגע, עוד רגע מה שאתה אומר גם כן. רגע, יפה מאוד. אומרת הגמרא, כן? הנה מכדי שלא ישמיעו יותר. והיינו דאמר רבי אלעזר, מפני מה אצבעותיו של אדם דומות כיתדות? עשו את האצבעות כמו יתדות. למה זה כמו יתדות? והיינו שראשיהם דומות ליתדות, ואם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יניח אצבעו באוזניו. ותנא דבי רבי ישמעאל, מפני מה אוזן כולה קשה. נכון? האוזן כולה קשה. זה לא כמו לשון. אוזן היא קשה. והעלייה רכה. התנוך, העלייה של האוזן רך. למה כל האוזן קשה והעלייה רכה? אז הוא אומר, דאם ישמע אדם דבר שאינו הגון, יחוף עלייה לתוכה, יכניס את העלייה, יכניס לתוך האוזן, ובאצבעו בלבד זה לא מספיק, כי האצבע לא סותמת, אינו נסתם יפה. רק באצבע אי אפשר לסתום את האוזן טוב. לכן מה יעשה? יכניס את העלייה בתוך האוזן וילחץ עם האצבע. ככה כתוב בתנא דבי רבי ישמעאל. תנו רבנן, אל ישמיע אדם לאוזניו דברים בטלים, מפני שהם נכווים תחילה לאיברים. אז גם דברים בטלים, בן אדם צריך להיזהר מלהשמיע לאוזניו. מה פתאום ברור לאדם מגננה על שמיעת דיבורים אסורים מובנית בתוך הגוף שלו? מה פתאום בנו לאדם מגננה? בנו לאדם מגננה. אפשרות להימנע מדיבורים אסורים, משמיעת דיבורים אסורים, והאפשרות הזאת מובנית אצלו כבר מלידה. מה פתאום? יש עוד הרבה איסורים שהתורה אוסרת. לא ראינו שהאדם יש לו מובנה אצלו אפשרות להימנע מאיסורים. פה הקדוש ברוך הוא ברא את הבן אדם בצורה מסוימת כדי שהוא יוכל להימנע משמיעת דיבורים של לשון הרע. איפה עוד מצאנו כזה דבר שהאדם בנו אותו בצורה שזה מובנה שהוא יכול ככה להימנע משמיעה של לשון הרע?
שכתוב שברו אותו עם העלייה ועם אצבעות שהוא יוכל לסתום את האוזניים, עם העלייה של האוזן. איפה מצינו? למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אז מה אנחנו מבינים לכאורה? כמו שהחפץ חיים אומר במקום אחר. אומר החפץ חיים שהמצווה הכי גדולה בכל המצוות זה תלמוד תורה. המצווה הכי גדולה בתלמוד תורה כנגד כולם. והעבירה שהיא כוללת הכל בצד השני של המתרס זה לשון הרע. מצד אחד יש לנו תלמוד תורה כנגד כולם. מצד שני יש לנו את לשון הרע שזה כנגד הכל. זה כנגד הכל, זה הצד השני. שני הדברים האלה הם על אותה סקאלה. שניהם יושבים על עניין הדיבור. שניהם יושבים על דיבור ושמיעה. כשאדם מדבר ודיברת בם, מפה אנחנו לומדים שאדם צריך כל הזמן ללמוד, נכון? ודיברת בם ולא בדברים בטלים. אז השמיעה, הדיבור, השמיעה, זה בצד אחד. מצד שני, השמיעה היא שמיעה שיכולה להיות שמיעה שלילית. שמיעה של דברי לשון הרע. שניהם יושבים על אותו עניין. כשהאדם בורים את העולם, מה הסיבה העיקרית שהאדם הגיע לעולם? אדם לעמל יולד, אומרת הגמרא, מה הכוונה אדם לעמל יולד? אני יודע על איזה עמל. איזה עמל? כשהוא אומר, כן, כי החף עליו פיוב, מכאן אנחנו לומדים שהוא נברא לעמל פה. נברא לעמל פה. כל מה שהאדם נברא זה לעמל של לימוד תורה, עמל פה. אנו עמלים והם עמלים, אנו רצים והם רצים. זה העמל שהאדם נברא אליו. עמל פה. זאת אומרת שבכוח הדיבור, שכמובן שדיבור בלי שמיעה אין אפשרות, כן? דיבור בלי שמיעה זה לא דיבור, צריכים שישמעו את הדיבור. כוח הדיבור, כוח השמיעה, הכוחות האלה הם הכוחות הכי מהותיים אצל האדם. הכי מהותיים אצל האדם. מבינים את הדברים. שימו, ויפה מאוד, והשמיעה, כמו שאתה אומר, זה השיא של כוח הדיבור. כיוון שדיבור זה רק אמצעי לדבר את דברי התורה. השמיעה היא המטרה, להבין, לשמוע, נכון? מפה אני יכול ללמוד, אחרת אני לא יכול ללמוד. אדם חרש את עבדו, מוציא אותו לחירות. חרש את עבדו, נכון, חרשו, יפה מאוד. אז האדם, כוח השמיעה שלו, זה כוח מהותי ביותר אצלו, מהותי ביותר. לכן חרשו נותן לו דמי כולו, ברגע שהאדם אין לו כוח של שמיעה, הוא לא שווה שום דבר. לכן כשבורים אדם, צורת אדם, מהות של אדם זה דבר חשוב ביותר, זה נזר הבריאה. כשאתה בורא כזה דבר, אתה חייב להיות שהדבר, יש לו את המגננה לדבר הכי חשוב בצורה המובנית אצלו. חייב להיות שיהיה אצלו אפשרות מיד לשמור על כוח השמיעה שלו. כיוון שכוח השמיעה כל כך מהותי אצלו, אם הוא לא ישמור רגע אחד על השמיעה, הוא מזיק בצורה מאוד מאוד מהותית לאדם, לעולם, להכל. לכן חייב להיות שיהיה במובנה שלו אפשרות להימנע משמיעת דיבורים אסורים. אז הקדוש ברוך הוא באוזן עצמה יצר מציאות כזאת שנבין שהאוזן הזאת יכולה גם, התפקיד של האדם זה למנוע שמיעות אסורות. באוזן עצמו יש לו תנוך, וכמו שראינו מקודם עם התנוך הזה של האוזן, עם העלייה, כך זה נקרא, הוא יכול ללכת וכבר לא לשמוע דברים אסורים. הוא הכניס את העלייה בתוך האוזן ואז הוא לא ישמע. זה מובנה בשמיעה שלו. חלק מהמובנה זה שהאדם לא ישמע את הדברים הלא נכונים. כך שומעים. לכן זה באוזן. האוזן ששומעת היא שצריכה שלא לשמוע. כי אם היא שומעת את הכל, אז זה פוגם בתלימוד תורה שלה. אם היא שומעת את הכל, את הלשון הרע, היא שומעת את כל מה שמדברים, את כל העניינים, זה פוגע בכל הדברים המקדשים את הנשמה, את הנפש, את הדבר המהותי ביותר אצל האדם. העונש הכי חזק ולא זה שומע לשון הרע, זה ששומע לשון הרע, ויותר עונש מאשר זה שומע. שמיעה. כן? אז נכון, יפה. אז לשון הרע, יפה מאוד, השמיעה, זה פגם כל כך עמוק, שהחפץ חיים, הוא מדבר על זה בספרו הרבה פעמים, בהרבה מקומות, הוא מזכיר כמה שכוח הדיבור חשוב, אבל כוח השמיעה זה כוח שהוא עוד יותר, מהבחינה הזאת שהאדם, כל המציאות שלו זה לפי מה שהוא שומע. כל המציאות של מה שהוא נבנה, של מה שהוא מבין, של מה שהוא מכיל,
וזה הרי הפסגה של האדם, ההבנה שלו, זה מגיע על ידי שמיעה, אז על ידי זה שימעו ותחי נפשכם. אנחנו צריכים לשמוע את דברי התורה, ועל ידי זה שימעו, והשמיעה גורמת לתחיית הנפש. האדם חי בדבר הזה, הוא יכול לחיות. השמיעה הזאת מחיה את הבעלים שלה. מי ששומע את הדברים, אז הוא זוכה לחיות, להבין את התורה וללמוד אותה. וכאן כמובן אנחנו מגיעים לנקודה עיקרית שכתובה. מה שכתוב בפרשה זה גם העניין של מרים. אז נזכיר בקצרה מה שהוא אומר. הוא אומר, כתוב, ישמר בנגע הצרת, לשמור מאוד ולעשות ככל אשר יראו אתכם הכהנים הלוויים. זכור את אשר עשה אלוקיך, השם אלוקיך למרים, בדרך בצאתכם ממצרים. והיית בספרי, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך, יכול בלבבך, אני אזכור רק בלב, כשהוא אומר ישמר בנגע הצרת, לשמור מאוד ולעשות, הרי שמירת הלב אמור. מה אני מקיים זכור? שלא מספיק לזכור את זה בראש, זה שתהיה שונה בפיך, האדם צריך להזכיר, זה הכוונה זכור. זכור הכוונה שאדם צריך להזכיר את זה בפה. ופירושה כי אצלם ישמר בנגע הצרת, מנגע הצרת, לשמור מאוד שלא תבוא איכה, ולעשות בה ככל אשר יראו אתכם הכהנים. וזכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, שתהיה מזכיר זה בפיך תמיד. האדם צריך להזכיר את זה גם בפה, זה מאוד חשוב, עד כדי כך שצריכים להזכיר את זה בפה. וכתב שם, בזה אנחנו מסיימים, שהוא מצוות עשה ממש, כמו זכור את יום השבת לקדשו, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, וגם זו כמותם מצווה במצוות עשה, שנזכור העונש הגדול שעשה השם לצדקת הנביאה, שלא דיברה אלא באחיה, גמול נפשה, אשר אהבתו כנפשה, ולא דיברה בפניו שיבוש, ולא בפני רבים, רק בינה לבין אחיה הקדוש בצינה, וכל מעשיה הטובים לא יעילוה. גם אתה אם תשב באחיך, תדבר בבן אמך תיתן דופי, לא תנצל. עד כאן לשונו. יהי רצון שנזכה לשמור את לשוננו, נזכה לגאולת עולמים במהרה, אמן ואמן.